השבוע היה אצלי בחור, בא אליי, בחור, בחור בן 18. הרב, נו, די, די, אתה מדבר כל יום שלום בית, נו באמת, נו. הנה אני, בלי הדרכות שלך, בלי כלום, ברוך השם, יש לי היום מישהי שאני מכיר אותה, ואנחנו מסתדר יפה מאוד, הרב. מה אתה מדבר על שלום בית, כאילו שזה בעיה? שתיד, הנה, תראה היום איך אני מסתדר איתה יפה, בלי כל ההדרכות שלך. אמרתי לו, מותק, זה לפני. כל ה... זה לפני החתונה, לפני, לפני. לפני החתונה אתה צודק. אתה יכול לדבר 9 שעות בטלפון, 9 שעות, ואתה לא תתעייף. אחרי החתונה, דקה. אם תצליח דקה לתת סבלנות, תשמע, אתה גדול. די, נו, הגזמת, די. אמרתי לו, אתה צודק, אתה עוד לפני, אתה עוד לפני, אתה לא מבין. חכה, חכה, תגיע לשם, ניפגש. ישבתי, דיברתי איתו והדרכתי אותו וזה וזה, ואומר, אמרנו, באמת, אני מכיר את כל החיבקים ואת כל העניינים ואת הכל, גם בלי כל הזה. ואני הסברתי לו והסברתי לו מה שאכלתי, הסברתי לו. אחרי שעה, מבחינתו, נגמר הזמן. קם והלך. אני מסתכל. קם הולך, יוצא. אמרתי, וואי, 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 שעה, שעה אני מדבר איתך. שעה. הזמן שלי יקר. הזמן שלי יקר. לפני שאתה הולך, אתה אמרת שאתה מכיר את כל החוקים ואיך מתנהגים. תודה רבה. יישר כוח. שהרב הקדיש מזמנו לדבר איתי. הרב מאוד נהניתי, באמת יפה שהרב מתמסר. תודה. כלום, כלום. קם והלך. אמרתי, וואי, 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 איזה מסכן הולך להיות הבן אדם הזה. הוא זה שדיבר שהוא יודע הכל, הוא הולך להיות המסכן מספר אחד. למה? אין לך את האלף בית, הכרת הטוב. תודה רבה, אשתי, על הכוס קפה. תודה רבה על הכביסה שקיפלת בארון. תודה רבה איך שטפת את החדר שינה. אין לי מילים, אשתי, תודה. תודה. אומרים חז"ל, כל הכופר בטובתו של חברו, סופו כופר בטובתו של מקום. אין יותר גרוע מכפוי טובה. עשו לך טובה. תכיר טובה, תזכור, אתה מטיב לך, הכרת הטוב, תודה רבה, שימחת אותי, עזרת לי, יישר כוח.